תגידי, רציתי לשאול אותך, אם ככה, אם באמת את לא עסוקה, אם יש מצב שנשכב? וואי, איזה נחמד שאתה עוזר לי עם זה. מה, עוברת פה לדירת רווקות תל אביבית? לא, האמת שלא. עוברת לפה עם הערוץ שלי. מה, צ'ס! מה זה, גייצ'ו? השמנת קצת? גם את לא בדיוק רזית. בואי לי בציץ. לא, לא בואי. טוב, אז לא היום, בלי לחץ. תמחוק את המספר שלי. נדבר שתחזרי. כנראה שלא. אני מאמין שכן. ביי. אתה לבד? לבד לגמרי. מה לבד? אתה לא מתכוון להציג אותי? פעם אחרת, מאמי. אין דבר כזה, אשתי. אני לא שייכת לאף אחד. זו יצירה לשונית מחפצנת ומחפיצה ומתחפצנת. מה זה אומר? מחש בה, קיבלתי. אולי אני טרקטור טוב שחור יש בבוץ? יא, גמרת? קצת.